אנחנו בשדרותיקו, זה הסניף שלי. אלירן, תחזור למכונה בבקשה. אני תכף אגיע אליך. לא מקשיב לך. ברוכים הבאים למפעל שלנו בשדרות. זה בעצם המפעל שיש שאנחנו מייצרים בו את הכל, ונראה לכם כל מה שאנחנו עושים פה. אנחנו חותכים פה מטבחי גרנית במעלות, בגבהים. לא מעניין. בוא ניכנס לעיקרי. זאת המכונה החדשה שלנו. מכונת CNC GMM 480 חדשה בשוק. היא מייצרת לנו פה את כל החיתוכים עם הזוויות. ככה שאם אתם רוצים לעשות את הדברים המיוחדים שלכם בבית, כמו חדרי רחצה עם כיורים מובנים, כמו מטבח. סתם דוגמה, כמו הגרונג הזה של 45 מעלות, פינישים הכי יפים והכי ישרים, הכי אסתטיים. שיישים טבעיים, הכי יפים, מדהימים. מדבר כמו אח שלו. אנחנו כבר אמרנו שאלירן זה אח של ארנסט? השיש הזה שנמצא פה שעכשיו אתה רואה, זה בעצם האיש שלנו. אנחנו הולכים לעשות פה גם חור באמצע, יהיה פה את הפופ-אפ שעולה ויורד עם משקעים. אלה הסוגרים שלו, שהולכים ככה לשבת בצורת ריבוע, מאוד מאוד מרשים. פה זה מלאי לוחות. אני עושה את העבודה הכי חשובה פה. אתה לא עושה את העבודה הכי שווה. אני עושה את העבודה הכי חשובה פה. אתה הכי חשוב. אוהב אותך.